ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מכתב וציוונו על התפילה. התפילה במקווה היא החותמת הסופית של תהליך הגיור שעובר מי שמבקש להתקבל לעם היהודי. התפילה נעשית במעמד של שלושה דיינים, גברים. זאת סיטואציה מאוד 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 קשה. ברגע הכי משמעותי של האישה המתגיירת, כשהיא כולה טעונה מבחינה רגשית ורוחנית, היא צריכה לעבור תהליך שהוא מביך ואולי אפילו אפשר להגיד משפיל. חברת הכנסת לשעבר, אורית זוארץ, נולדה בברית המועצות לאב יהודי ולהם נוצריה. היא עלתה לארץ כשהייתה בת שש ונדרשה לטבול במקווה עם אמה הגיורת. לא כל כך הבנתי מה זה אומר. ואז היא אמרה שאם אנחנו לא נעבור את התהליך הזה, עלולים לגרש אותי ואת תישארי פה. אותי זה מאוד הפחיד. אותי זה מאוד הלחיץ, לא רציתי לעשות את זה. אבל כל פעם, יש את הקונפליקט הפנימי הזה, אם לא תעשי את זה, יש לזה השלכות. אמי ויתרה על המשפחה שלה ועלתה בעקבות אבי לארץ. היא בחרה לחיות עם יהודי, היא בחרה להתגייר. החוויה הייתה הרבה יותר קשה, כשהיא הייתה צריכה לעבור את המבחנים מול בית הדין, ואחר כך לטבול במקווה. הגענו למקווה, ושם היא החליפה בגדים, היא פשוט התפשטה ולבשה כותונת דקיקה, וגם אני לבשתי כותונת שלי. וכשנכנסנו לחדר הקטן הזה, חדר פצפון, המקווה, עם המים ועם מדרגות שמובילות לתוך המים. עמדו שם שלושה גברים, לי הם נראו כמו רבנים. לבושים שחורים והם מתפללים או ממלמלים, והיא נכנסה לתוך המים והיא כבר ידעה מה היא צריכה לעשות, היא צריכה לטבול שלוש פעמים כל הגוף ולהילחם עם הכותונת הזו שהיא לא תעלה למעלה. היא אמרה לי בואי עכשיו את. וככה צעדתי לתוך המים, ואז יש את החלק הזה שאת ילדה בת שש כבר מבינה, לא רוצה שיראו לי, אז ככה נאבקת עם הכותונת הזו, והיא אומרת לי בואי תיכנסי, ואז היא אומרת לי ברוסית קקריבקה, קקריבקה זה כמו דג, לתוך המים, ואני כאילו נכנסת ואני לא מבינה מה זה, ואז היא אומרת לי עם כל הראש, ו... לא כל כך הסתדר לי, והיא פשוט משכה אותי פנימה. ואז היא אמרה לי, תעשי את זה עוד פעם, ועוד פעם. וכשסיימנו, היא אמרה לי, זהו, זה נגמר. זהו, זה משהו שהולך איתי שנים. גדלתי בישראל, התחנכתי בישראל, הלכתי לצבא. זה מין חוויות שבתור ילדה את לומדת להדחיק. אני בטוחה שאם הייתי אישה שמבקשת להיכנס לחיק היהדות וזה הדבר שהם מבקשים ממני לעשות, אני בטוחה שהייתי עושה את זה. תחשוב שזאת הדרך שלי באמת להגיע לדבר שאני הכי רוצה, להיכנס לעם היהודי. אני לא מאמינה שהייתי יכולה לסרב לזה. פחות מתוך הניסיון האישי שלי. מי שמתגייר צריך לטבול, אבל צריכים להיות שם בית דין. בית דין זה שלושה גברים. טק טק טק. אוקיי? Okay. ולמה שלושה גברים? כדי שיהיה לזה תוקף כמו בית משפט של הדת. הם כמו הבית משפט. וגם אישה צריכה לטבול את עצמה לשלושה גברים זרים? כן. שלושה רבנים. שלושה רבנים. לא רבניות? נשיק? לא, רבנים. אצלנו אסור. כל הכבוד. אז ניצחתם. נורית יעקב סינון, דתייה מהסוג הליברלי, יזמה את התערוכה מעשה באישה וחלוק, שבה היא מעלה בפעם הראשונה את השאלה, האם זה הכרחי שנשים יתבלו בפני גברים? הכל התחיל לפני כמה שנים, כשחבר שהיה קשור למשרד ראש הממשלה התקשר אליי ואמר לי, תשמעי, אני מחזיק ביד מסמך, כמו שאני מכיר אותך, אני חושב שזה יעניין אותך. מכרז לגברים שישמשו כבי דין במקוואות שבהם נשים טובלות לגיור. האמת שלמרות שאני אישה דתייה, זאת פעם ראשונה ששמעתי בכלל על הדבר הזה. מעסיקים עדים, גברים זרים, זה איזשהו קול קורא, שמזמין גברים דתיים להיות במקום הזה. תחשוב על זה, כמה זה נורא.
אין אישה אחת שדיברתי איתה וסיפרתי לה שנשים טובלות בפני גברים עם חלוק שלא הזדעזעה קשות. מתחת לחלוק למעשה היא ערומה. תנסה לדמיין את זה, היא בלי תחתונים ובלי חזייה. אישה עומדת בפני אנשים, נכנסת למים, החלוק מתחיל לצוף, היא מתחילה להחזיק את החלוק, היא כולה עסוקה בעניין של הצניעות שלה. סיטואציה מאוד אירוטית, חלוק במים זה חלוק במים, אני לא אציין את מה שעלול לקרות, ובמהלך הבימוי, במהלך הזה, אז ראינו מה קורה לחלוק במים. עכשיו אנחנו בני אדם. אנחנו כולנו בני אדם, לא מלאכים, לא צדיקים גדולים, לא אלוהים. בני אדם. אז תעשה אחד ועוד אחד. חלוק הוא אטום, הוא ארוך, הוא מכסה את כל הגוף של המתגיירת, של התובלת. הוא לא עולה במים, הוא לא נצמד. אבל הוא נרטב. הוא נרטב. כשהוא נרטב הוא נצמד לגוף. הוא לא כל כך נצמד. הוא נרטב, אבל הוא לא כל כך נצמד. מה גם ששוב, רק הראש של המתגיירת נמצא מעל המים. אז זה לא שהיא צריכה להיאבק איתו כדי שהוא לא יתרומם לה, וזה לא שהוא נצמד לה, כי גם הדיינים נמצאים במרחק שהוא גדול, הם לא רואים מה שקורה בעצם מתחת למים, והדבר היחיד שהם רואים זה שהראש שלה נכנס למים. והופיעו פה נשים, והרגישו טוב, ברוך השם, ככה. ראיינתי שלושה רבנים. אני חושבת שיש בינינו הסתכלות שונה. הסתכלות שונה אולי בגלל שאני אישה. אז יש רבנים שחושבים באמת ש... שאולי אין פה בעיה. יש רבנים שהודו שהם היו במעמד הזה, והמעמד הזה גם ביניהם, בלשון המעטה, לא ראוי. נכון שבמקווה הלבוש הוא לא הלבוש הוא כמו בבית, אלא בחלוק. חלוק מחסה לחלוטין. ואני אומר לך, לפחות מתוך הניסיון האישי שלי, במשך עשרות בשנים לא ראיתי בזה שום בעיה. 90% לפחות. אני חותם לך על זה, מהציונות הדתית, לא נראה איתך מעם ישראל, לא יודע, שכשאישה תובלת במקווה, יש שלושה גברים. עכשיו, זה לא משנה אם היא מכוסה או לא מכוסה, מתי הם נכנסים בדיוק, הם לא רואים אותה ערומה. זה אין לי חשש כזה בכלל לא. אבל גם ככה, שלושה גברים במקווה, תורידי את הראש, תגידי, יש הרבה מאוד שזה תחושה לא נעים. אבל עכשיו אתה תגיד לנשים שלנו, שתובלות, תבלו, הבנות, לא משנה מי, שבמקווה יש גבר, היא לא תאמין. שאם זה היה קורה לילדים שלנו, כבר היינו משנים. אמרו לה, תבלי במקווה זה, ואנו נעמוד על גבך. אמרה להם, איני יכולה לטבול. משום מה אינך יכולה לטבול? משום צניעות שבדבר. רבקה לוביש כתבה מדרש מודרני, שבו היא מותחת ביקורת על ההלכה הפוגעת בכבודן של הגיורות. מישהו קרא אותו איזה רב? כן, אני שלחתי אותו לדיין שמתעסק בגיור, והוא מאוד מאוד הזדעזע וכעס עליי על הכתיבה של המדרש. מדוע? אומר לך? כנראה שהוא הרגיש שזה לא נכון מה שאני אומרת, וזה לא מעמד מביך. אני לא גיורת. אני לא ממשפחה של גיורות. לא הכרתי נשים מתגיירות לפני שהתחלתי לעסוק בשנים האחרונות בנושא הזה. ויש רבנים שאמרו לי, את לא גיורת, למה שאת תדברי על זה? מי שמח? את לא רב. את לא פוסקת הלכה, מי עד שתגידי את זה? אני משום מה חושב שיש אחרות או אחרים שמוררים את הדבר הזה ולא המתגיירות. כי המתגיירות זה אצלן בפעם הראשונה, ואם אכן הן באמת מופיעות בחלוק וכדומה, אני בתוך הניסיון שלי לא שמעתי מעולם, גם לאחר מעשה, שום הערה על הדבר הזה. יכול להיות שצריך לעשות איזשהו תרגיל היפוך, יכול להיות שצריך לבקש מהדיינים, שבקשה יעברו לחדר אחר, שיתפשטו, אנחנו פה נעמוד, נלביש אותם בחלוק, ובוא נראה איך הם מרגישים להיכנס למים כשהם לא לבושים מתחת. או בוא נציע להם, אני רוצה לראות שדיין יסכים שאשתו, שהבת שלו ייכנסו למים בפני גברים, בלי שהם לבושים בגדים מתחת. זה הלא דבר שלא עולה על הדעת. למה זה נעשה בנוכחות גברים ולא נשים, למשל? ואני תראה, זה משהו שהוא הלכתי. את כל ההנחיות ההלכתיות בתחום אנחנו מקבלים מהרב הראשי שהוא הרב אמר. ואני חושבת שזו שאלה שאפשר להפנות אותה למישהו אחר, כי בעניינים הלכתיים אנחנו לגמרי מקבלים שוב את ההנחיות מהרב. כשניסיתי להבין יותר את התהליך ולהבין למה דווקא גברים צריכים לעמוד שם כעדים, הבנתי שאישה פסולה לעדות ביהדות. איך אפשר לומר שבן אדם הוא פסול, כאילו, למה? כבר בשנות ה-50 הציע הרב וולדנברג, שהיה מחשובי הפוסקים האשכנזים, כי דיינים לא יהיו נוכחים בעת הטבילה.
אולם רב צעיר ששמו עובדיה יוסף הוא שהתנגד לכך. יכול להיות שאפשר היה לעשות את את קבלת המצוות בחדר אחר, ואז היא תיכנס לטבול, והדיינים ימנו אישה שמתאמם תראה שהם, תראה שהיא ירדה לתוך המים. הקושי הוא עם הממסד ששולט בעולם הדת בישראל. המטרה שלנו בכל התהליך הזה וההתגייסות שלי היא ממקום של לחולל את השינוי בשיתוף הממסד הדתי. ויש רבנים, גברים, שתומכים בחלופה. טקס הטבילה שאמור היה להיות רגע מרגש ומרומם של קבלה לעם היהודי, נצרב אצל לא מעט נשים כזיכרון כואב וקשה. האמת שהיא קיבלה את היהדות בהשלמה מאוד גדולה. היא הייתה מאוד מאוד, לא אגיד אדוקה בדתה, כי היא לא הייתה חרדית או דתיה, היא הייתה שומרת מסורת. אני חושבת שהקושי שלה בא לידי ביטוי היה כשהתחתנתי. התחתנתי עם גבר ספרדי, ומקווה, אנחנו יודעים שבחברה הספרדית בישראל, מקווה זה טקס מאוד מרשים וממש הילולה של בנות, של נשים שמקבלות את האישה למשפחה. היא לא הייתה מסוגלת להגיע לטקס המקווה. היא לא באה.